אני רוצה לדבר על רעיון מעניין. יש הרבה דברים שחוקרים וארכיאולוגים מוצאים שמאוד דומים לדברים שהתורה אומרת ומתארת. ולעיתים חוקרים ישתמשו בזה כדי להגיד, הנה התורה היא לא אלוהית, הנה יש לה מקור בתרבות אחרת, יש לה מקור בשפה אחרת, כל מיני סיפורים שדומים לסיפורים של התורה, שהתורה פשוט שאלה את הסיפורים האלה ממקומות אחרים. ובמידה מסוימת זה נכון, במידה מסוימת, אני כבר בירכתי שהכל לפני הוידאו, במידה מסוימת זה נכון. הרבה דברים התורה שאלה ממקורות אחרים, מתרבויות אחרות, משפות אחרות, אבל הדבר שהחוקרים מתעלמים ממנו הוא זה שיש בין הדברים שהתורה שואלת מהם ומה שהתורה אומרת הבדל. יש ביניהם הבדלים, זה לא אותו דבר בדיוק. ודווקא מתוך ההבדלים האלו אפשר לראות דבר מאוד מאוד מעניין. לתורה יש רעיונות שהיא רוצה להפיץ בעולם. לתורה יש איזה תפיסה שהיא רוצה לשנות, גישה שהיא מנסה להילחם נגדה, והיא עושה את זה על ידי זה שהיא לוקחת מוטיבים, רעיונות, סיפורים שכבר קיימים בתרבות, והיא משנה אותם כדי להביע את הרעיונות שלה. ואני דווקא חושב שזה מראה על כמה שהתורה מיוחדת, וכמה שהרעיונות שלה הם רעיונות ששינו את העולם. דוגמה אחת שאני רוצה לדבר עליה היום, היא כזאת. במצרים העתיקה היה מין כתר כזה, זה היה כמו סרט ששמים פה, ככה, שקושרים גם מאחורה, סרט מזהב, ופה באמצע, בסרט היה נחש קוברה, כן? האובייקט הזה, הכתר הזה, היו לובשים, רק הפרעה היה לובש, רק המלך היה לובש את הכתר הזה. אנשים רגילים לא היו לובשים את זה, זה רק פרעה לובש את זה. והוא נקרא במצרית, הוא נקרא במצרית סשד, או לפחות ככה אנחנו חושבים שקראו לו. השפה המצרית היא כמו השפה העברית בכך שאין לה ניקוד. יש לה רק אותיות חסרות ניקוד. כן? כמו בספר תורה, שאנחנו קוראים בספר תורה, אין ניקוד, אין נקודות. אנחנו צריכים לחבר את האותיות בראש, ואנחנו צריכים לדעת איך זה נשמע. כן? כשאני רואה את המילה משה בתורה, אני צריך לדעת שזה משה. לא כתוב שם ניקוד שאומר לי שזה משה. אני יכול לקרוא את זה משה, מישה, איך שאני רוצה. אני פשוט צריך לדעת שזה משה. אז השפה המצרית באותה דרך אין בה ניקוד. אז צריך לדעת איך לקרוא את המילים בשביל להבין איך הן נשמעות. והבעיה היא שאנחנו יודעים את האותיות, אנחנו יודעים איך לקרוא את השפה המצרית בזכות תעודות שמצאנו שבתעודות האלה יש בעצם חלק יווני, חלק של מצרית קצת יותר מאוחרת, וחלק של מצרית הירוגליפית, התמונות. אז אנחנו יודעים בעיקרון איך לקרוא את השפה המצרית, אבל אנחנו לא יודעים את הניקוד, כי זה דבר שהוא לא כתוב, זה דבר מי שיודע לקרוא את זה, יודע לקרוא את זה, אז המצרים ידעו איך לקרוא את זה. אבל בגלל שאנחנו לא יודעים איך לנקד את המילים בשפה המצרית, אז אנחנו פשוט, אנחנו משתמשים בסליל לקרוא את כל המילים. אז אנחנו קוראים למילה סשד, לכתר הזה, אנחנו קוראים לו סשד, למרות שיכול להיות שזה סשיד, סושיד, סושד, לא משנה. אנחנו לא יודעים באמת איך קראו לזה המצרים, אבל אנחנו יודעים שזה סמך שין דלת, זה אנחנו יודעים. בכל מקרה, אז האובייקט הזה, מה הייתה המשמעות שלו? כאילו,
מה הקטע של הסרט זהב עם קוברה באמצע? אז קודם כל, כמובן שזה כתר, דבר ראשון. כתר זה בעצם סמל של מלוכה, המלך שם את הכתר. ודבר שני, היה את הקוברה הזה באמצע פה, שמה הוא סימל? אז הקוברה בעצם זה אחד מהאלילים של מצרים. ומה שהקוברה הזאת סימלה זה שהמלך, הפרעה, הוא בעצם, הוא הביטוי של רצון האל, או רצון האלילים בעולם הזה. זאת אומרת, הוא זה הוא בעצם התגלות של האלילים בעולם הזה. כן? והנחש הזה בעצם זה נותן למלך סוג של לגיטימציה למלוכה שלו. כן? אז זה עושה שתי דברים. אחד, זה נותן לנו לגיטימציה, ושתיים, זה סוג של אומר לתושבים, זה אומר לנתינים שלו, שהוא בעצם התגלות של האלילים בעולם הזה, כן? או מילוי רצון האלילים בעולם הזה. וזה המשמעות של האובייקט הזה, הכתר הזה, כן? הסשד הזה. עכשיו, יש דמיון מאוד חזק בין האובייקט הזה לבין התפילין של ראש. עכשיו, אני לא בא לטעון שהמקור של התפילין מבחינה תרבותית זה הכתר הזה, אבל אם נקבל את ההנחה שאולי העניין של התפילין של ראש זה בא כנגד הכתר הזה, אז אנחנו נראה דווקא כאילו זה מאוד דומה, אז אולי יש קשר, ואם נקבל שיש קשר, אז אפשר לראות דווקא מתוך ההבדלים בין האובייקטים והמשמעות שלהם, נוכל אולי להבין מה התורה מנסה להגיד לנו בזה שאנחנו מניחים תפילין של ראש. אז קודם כל, בוא נזכור. במצרים, מי היה זה שלובש את הסשד? רק המלך. בישראל, מי היה זה שלובש את תפילין של ראש? כולם. כל גבר, כל אדם שהוא חבר בקהילת ישראל, כן? והמשמעות היא כזאת. אם המלך הוא היחיד ששם את הכתר הזה, כן? כתר זה סימן של מלוכה, זה סימן של גאווה, כן? אצל עם ישראל, כל אדם, לא רק המלך, לא רק המנהיג, כל אדם יש רשות לשים כתר שבו הוא גאה, שבו הוא מתפאר, כן? עוטר ישראל בתפארה, כן? זה הבדל אחד. הבדל שני, המהות של הכתר, מה אמרנו? שהכתר עם הסמל של הקוברה בעצם נותן למלך לגיטימציה שהוא המלך, וזה גם אומר שהוא ההתגלות או מילוי של רצון האל בעולם הזה. אז אולי הרעיון של התפילין הוא שבעם ישראל לכל אדם יש את הפוטנציאל להיות ממלא רצון האל בעולם הזה. או, אני לא רוצה להגיד התגלות של האל בעולם הזה, כי אצלנו זה קצת אחרת, כן? אנחנו לא מאמינים שבעם ישראל אין אמונה כזאת שיש התגלות של האל בעולם הזה ברמה הפיזית, כן? אבל הרעיון הוא שזה מילוי של רצון האל, ולכל אחד ואחד יש את הפוטנציאל להיות ממלא רצון האל בעולם הזה, ולהפיץ את רצון האל בעולם הזה, כן? עכשיו, זה רעיון נהדר, אבל הבדל נוסף אחרון, זה מה בעצם הפרעה שם בכתר שלו? מה הסמל שהוא שם? הסמל שהוא שם זה קוברה, כן? והקוברה, כמו שאמרנו, היא מסמלת את הלגיטימציה שלו וכו' וכו'.
אנחנו לא רק באים לומר שכל אחד ואחד יכול להיות התגלות או מילוי של רצון האל בעולם הזה, אלא גם אנחנו באים נגד הרעיון הזה שלמלך יש לגיטימציה משמיים לשלוט על הנתינים או על האנשים בעם. כן? אין לאף אחד לגיטימציה להתנהג ככה. יש סוג של דמוקרטיה, יש סוג של... כמובן שגם אצלנו יש מלך שבוחר אותו נביא וכל זה, אבל אצלנו גם המלך הוא כפוף לחוקי התורה. שלא כמו אצל המצרים ואצל למעשה כל הממלכות הפגניות, ששם המלך הוא מעל החוק. המלך הוא זה שקובע את החוק. כן? אצלנו כולם כפופים לחוק, גם המלך. גם המלך בעצמו כפוף לחוק, ויש דינים מיוחדים למלך, כן? אבל גם המלך הוא זה שכפוף לחוק בתורה. לפחות זה החזון של התורה. אז התורה היא בעצם מתנגדת לעובדה שמלך יכול להיות לו לגיטימציה אלוהית לעשות מה שהוא רוצה ולמלוך ולשלוט, כן? ובנוסף, כמו שאמרנו, הרעיון הזה שאפשר להפיץ את הרצון האל על ידי כל אחד ואחד, לא רק דרך המלך. עכשיו אני רוצה לחזור, כי קצת ברחתי מה הסמל הזה של הקוברה. אז נחש, כן, נחש קוברה יש לו, הוא אחד מהנחשים שיש להם את הערס החזק ביותר, ויש לו גם, לקוברה יש לו את אני לא יודע איך לקרוא לזה, אבל יש לו כמו כזה אור כזה סביב הראש שלו, שהוא גורם לו להיראות מלכותי ומלא בכוח. למעשה, אומרים זואולוגים אומרים שהסיבה שיש לקוברה את הדבר הזה, שהוא נפתח פה, זה כדי להגדיל את עצמו, להראות כמה שהוא חזק, להפחיד את האויבים שלו. בקיצור, למה אני אומר את זה? בגלל שהסמל שהפרעה שם על הראש שלו, זה סמל של כוח. כן? זה סמל של כוח, זה סמל של שלטון. ודווקא, כאילו, למה זה חשוב שהוא שם את זה? שהוא שם את זה פה, על הכתר שלו. כי מלבד זה שהוא אומר, יש לי לגיטימציה למלוך עליכם ולשלוט עליכם, ויש לי לגיטימציה בגלל שאני ההתגלות של האלים בעולם הזה, באיזו דרך הוא מראה את הלגיטימציה הזאת? באיזו דרך הוא מראה שהוא ההתגלות של האלים בעולם הזה? על ידי הכוח שלו, על ידי השלטון שלו. בעולם הפגני, בשכל הפגני, למי שיש כוח, זה מראה שהוא בחיר האלילים. ככה זה עובד. למה יש לו כוח? כי הוא ההתגלות של האלילים בעולם הזה. למה הוא ההתגלות של האלילים בעולם הזה? כי יש לו כוח. זה הולך יד ביד. זאת אומרת, הדבר היחיד שאנחנו מתייחסים אליו זה כוח, כן? אז זה לא מפתיע שזה הסמל שהפרעה שם על הראש שלו. סמל של כוח, כן? והתורה באה כנגד זה. זאת אומרת, מה אנחנו שמים בתפילין של ראש? אנחנו שמים פרשיות. מה הפרשיות? מה המשמעות של הפרשיות האלו? הפרשיות שאנחנו שמים בתפילין של ראש הם בעצם מכילים את הרעיונות הכי עקרוניים והכי יסודיים בדת משה, כן? אנחנו, או התורה, מה שהיא מנסה להגיד בזה שאנחנו שמים את הדבר הזה פה, את הפרשיות האלה פה, בתור כתר, זה אנחנו מאמינים שכל אדם יכול להתפאר, כן? וכל אדם יכול למלא את רצון האל בעולם הזה. וכל אדם יכול להיות התגלות של רצון האל בעולם הזה. על ידי מה? לא על ידי כוח. על ידי זה שאנחנו מפיצים את הרעיונות שהאל רוצה להפיץ. אנחנו מפיצים רעיונות, לא מפיצים כוח. אנחנו מפיצים לימוד. וכן, חלק גדול מהרעיונות שבתפילין האלה זה ושיננתם לבניך, כן, יש הרבה עניינים מאוד מהותיים ומשמעותיים בתפילין. עניינים של יציאת מצרים, עניינים של שמירת תורה ומצוות, כן? אז אנחנו
במה אנחנו מתפארים? מה זה הכתר הזה שאנחנו שמים על הראש? אנחנו מתפארים, כן, זה כתר. אנחנו מתפארים ברעיונות שהתורה רוצה להפיץ בעולם, וגם הרעיונות האלה הם בעצם הצורה, הדרך שבה אנחנו, כל אחד ואחד מאיתנו, יכול להפיץ את רצון האל בעולם, ואנחנו יכולים בעצמנו להיות התגלות של רצון האל בעולם הזה על ידי זה. וזה דבר שהוא אדיר. זאת אומרת, זה מראה כמה שהתורה היא לא מושפעת מתרבויות אחרות. היא בוחרת בכוונה לקחת רעיונות של תרבויות אחרות ולשנות פאזה. לתת להם רעיון אחר, כיוון אחר. אז כן, במצרים המלך שם את הכתר הזה, שבו הוא מתפאר בכוח שלו, ובזה שהוא מצדיק את עצמו כי הוא אל. עם ישראל מניחים תפילין של ראש ספציפית. אנחנו מתפארים ביכולת של כל אינדיבידואל לעשות שינוי בעולם הזה, ולהיות התגלות של האל בעולם הזה על ידי רעיונות, על ידי מוסר ועל ידי חינוך.